هذا الرجل خسر أهله ب7 أكتوبر، ليش أنا عنده؟ تعالوا نسمعه. مرحبا بيتنا، أنا מעוז ינון ואני עושה שלום. مرحبا معوز، كيفك؟ מרחבתן. شرفنا. ב7 לאוקטובר איבדתי את ההורים שלי והרבה מאוד חברי ילדות. ההורים שלי היו מהקורבנות הראשונים של התקפת החמאס. גרו בסך הכל 200 מטר מהגבול עם עזה. ההורים הכינו אותנו. הם הכינו אותנו לרגע שהם יירצחו. כל בוקר חברים מעזה שולחים לי שמות של בני משפחה שלהם שנהרגו. כל בוקר, ככה אני מתעורר בבוקר. معوز ربي بعيلة لأب فلاح وأم فنانة وتعلم يشوف الأمور بطريقة مختلفة. אבא שלי היה חקלאי, היה פלח. וכל ארוחת ערב הוא היה מספר לנו לילדים כמה המצב בשדות גרוע. ואז הוא היה אומר, בשנה הבאה אני אזרח איתה עוד פעם. וזה מה שהוא לימד אותי, ששנה הבאה תהיה טובה יותר. אמא נתנה לי את היכולת לחלום ואת האומץ לרדוף אחרי החלומות שלי. אני מוכן לעשות שלום עם מי שרצח את ההורים שלי. אני מוכן לדבר עם כל אחד. עמים יכולים להגיע לפיוס. على فكرة أنا بعرف معوز من قبل الحرب كان له كتير مشاريع ببلدات عربية مختلفة اللي هدفها تقرب الناس من بعض زي مشروع هوستل فوزي عازر بالنصرة. החברים הכי טובים שלי הם פלסטינים. השותפים הכי טובים שלי. זה מה שיש לי, המשפחה שלי היא פלסטינית. הדמעות שלנו הם אותן דמעות, והאהבה שלנו לילדים שלנו ולערים שלנו היא אותה אהבה. הדמעות האלה הם גם בשבילכם. וביחד נצא מהטראומה הזה. גם חנן בוכה רק בשביל זה, זה לא רק אני. ولما سألت معوز ليش بعده لليوم متمسك بآرائه لما صرنا 77 سنة عايشين داخل واقع جدا صعب هيك حكالي. בין הירדן לים יש 7 מיליון פלסטינים ו7 מיליון יהודים. אף אחד לא הולך לשום מקום. ישראלים והפלסטינים ביחד, יש לנו כל כך הרבה במשותף. אנחנו חייבים לבנות פה עתיד משותף, כי אף אחד לא הולך לשום מקום. ואם נלך, מה יעשו? בוא נגיד ש7 מיליון או ישראלים או פלסטינים מתפזרים בעולם. לאן הם ילכו? באמת, לאן הם ילכו? אין להם לאן ללכת. את פלסטינית, נכון? את פליטה מ-48. המשפחה שלך הייתה מנחש שבאה מספורי. אנחנו מדברים פה, את לא רוצה להרוג אותי. גם אם היית יכולה עכשיו, אחרי מה שעשינו לך ב-48, לא היית הורגת אותי, נכון? וגם אני לא הייתי הורג אף אחד. במקום לפנטז רעיון, לחלום על רעיון קיצוני, בואו אנחנו נחלום על רעיון מציאותי של פלסטינים וישראלים, חיים ביחד, אחד עם השני. ואם אנחנו יכולים, חנן ומעוז, גם אחרים יכולים. בואי נראה להם. אם ההורים שלך היו פה עכשיו, יושבים לידינו, מה היית אומר להם? הייתי אומר להם, אמא, אבא, עד 2030 יהיה שלום. אני יכול להגיד שאתם קורבנות של שלום. לא קורבנות של שנאה, ולא קורבנות של נקמה, ולא קורבנות של מלחמה. אתם קורבנות של שלום. ואיך היו מגיבים? הם מחבקים אותי.